זנב כפול לחתול, כתבה ריקי זקן. התעורר בבוקר החתול, החליט מהיום הוא רוצה זנב כפול. ומה פתאום רוצה חתול? פתאום ביום אחד זנב כפול. זה נשמע כמו בלבול, אמרו לו חבריו, ראה, זהו המצב, רק אחד הוא הזנב. ולא היום, אף לא בעוד יומיים, יהפכו לשניים. זנב כפול זה תעלול, מה פתאום חתול? אין לאף אחד זנב כפול.